אז שלום וברוכים הבאים לנשות הקקאו, והיום אני מארחת אישה מיוחדת במינה, שאני מכירה אותה מהעבר הרחוק. בדרכנו הצטלבו שוב, אז אני מזמינה אתכן להכיר את אלה בן שטרית, יועצת זוגית ומינית, מדריכת הכנה ללידה, בעלת מרכז תמיכה ופעילות לנשים אחרי לידה. אלה, היי, מה שלומך? מה נשמע? שלום יהודית. איזה כיף לי להתארח פה. באהבה. אני ממש אוהבת את הפודקאסט שלך, את הפודקאסטים שלך. הקשבתי להם ואמרתי, אני ממש ממש רוצה לזכות בזכות הזאת לשבת איתך פה ולדבר. אז אני פה בשביל לשמוע ולהקשיב, וגם נשים רוצות לשמוע מה יש לך. אז בואי קצת תספרי לי איך הגעת לשם. איך הגעתי לתחום כן, המקצועי שלי? כן. תחום אוקיי, מאוד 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 נצרך לנשים, והוא נמצא גם בתחנות בחיים. כל הנושא של הזוגיות וכל הנושא של מיניות ולידה ואחרי לידה, זה תחומים שפוגשים כל אישה. נכון, אז איך את הגעת לזה? נכון. אז זה באמת איזושהי שפה שהיא חוצה, נושא שהוא חוצה מגזרים, הריון, לידה, זוגיות, אינטימיות. זה דבר שכל אישה, כל גבר, בסוף נכנסים לצמתים האלה, זה החומרים שמהם בנויים החיים. אני יכולה להגיד שאני בעצם לפני הכניסה לעולם הזוגיות והאינטימיות, אני באה משדה הלידה, ההיריון והלידה. אחרי שילדתי את הגדולה שלי, מהמם. הייתה לידה מאוד מורכבת, מאוד טיפוסית לצערי, ללידה ראשונה, למרות שיש גם חוויות אחרות טובות יותר. מהמם. לידה ממושכת שהתחילה ככה עם תוכנית, עם משנה סדורה, וככה באמצע סטתה לכל מקום אפשרי אחר, לא מתוכנן. וככה השאירה אותי די בהלם. למה את מתכוונת שהיא סטתה? מה היה שם? זה לידה שתוכננה להיות לידה טבעית, ובסוף היא הסתיימה עם אפידורל שניתן בזמן לא נכון, ובמינונים לא נכונים, בטח לפני 27 שנה. וואו, וואו. כשאז לא היה את המשחק העדין והנכון עם Mm. אפידורל, אז הייתה נורא נורא ממושכת, והיא הסתיימה ברמה כזו, בשלב כזה כשהניחו לי את התינוקת שכל כך חיכיתי וציפיתי לה על הבטן, פשוט בכיתי ואמרתי, קחו אותה ממני, אני לא יכולה עכשיו להתחבר אליה. וואי. כאילו באיזשהו מקום אפילו קצת במרכאות האשמתי אותה, שכאילו היא, כמובן שהיא לא אשמה, אבל כאילו הייתה באיזושהי אשמה, שכאילו היא גרמה לי את כל הסבל הזה, בגללה, כאילו, בגלל התהליך לידה שלה. אז אני נמצאת במצב של שבר כלי וואי. היום. זה רגע שהיה מכונן. זה רגע מכונן, וזה רגע שהיום אני מבינה שגם מאוד מאוד משפיע על האימהות שלנו. הכניסה של ילד לעולם, ההגעה של ילד לעולם, איך הוא מגיע, החיבור הראשוני, זה ממש ממש יכול להשליך גם על מערכת היחסים שלנו כהורה וילד. את יכולה להרחיב כי, את יודעת, אנחנו חיים בעולם של המון לחץ, עבודה, משימות. איפה זה פוגש אותנו? איפה אנחנו באמת צריכים לדעת לעצור ולהגיד, רגע, איפה? באמת, אני אשמח ככה שתחדדי את זה. לאמהות שמקשיבות, לי אפילו. אז אני רגע ברשותך, אני אמשיך את הסיפור ואז נעשה את החיבור אחר כך. כן. כי אחרי 11 חודשים גיליתי שאני שוב בהיריון, בהפתעה, וואו. זה לא היה מתוכנן בכלל, כי אני עדיין הייתי בריקושטים מהלידה, וואו. ועוד התאוששתי ולמדתי את ההורות שהיא הייתה ממש ממש לא טבעית לי. היום אני מדברת על זה, פעם הסתרתי את זה ואמרתי, וואי, אני אם השנה, וראיתי גם איך אמהות אחרות משחקות, בפארקים, במפגשים עם את יודעת, ברגעי הממשק של האימהות, איך כולם מושלמות וזה, והבנתי שיש שם חתיכת בועה של אשליה, אז גיליתי שאני בהיריון, והפעם אמרתי, אני לוקחת את עצמי בידיים, והפעם אני לוקחת אחריות על הגוף שלי, ועל איך תתנהל הלידה שלי, ואני רוצה לידה טבעית, בלי אפידורל, לא כי הייתי איזה רוחניקית או משהו, פשוט הבנתי שהנוסחה הזאת של לידה עם אפידורל, לי אישית לא עשתה טוב, והיה לי תינוק מאוד גדול,
התינוק, ילדתי תינוק מעל 4 קילו, וואו. אילי נולד, כשיערה נולדה 3 קילו, ואמרתי, לא מעניין אותי, אני עושה את זה, ובאמת הצלחתי וילדתי לידה הצלחת טבעית, ללדת לידה טבעית? מעצימה וטובה, ושמה החלטתי אחרי הלידה שהחזקתי את התינוק הגדול שלי בידיים, והייתי פיזיולוגית 100%, בלי תפרים, בלי כלום. אמרתי, אני רוצה לקחת את הבשורה הזאת של העבודה המנטלית בראש, לקראת לידה של ההכנה המנטלית, ולהביא את הבשורה הזאת לעוד נשים, כי כמו שאצל גברים, את יודעת, סיפורי מורשת הקרב שלהם זה מהמילואים ומהקרבות בעזה ובצפון, הם יכולים לדבר על זה עד אור הבוקר ובצדק, אז אצל נשים שהן לא לוחמות והם לא עשו צבא, סיפורי הקרב שלנו, סיפורי הגבורה שלנו, זה סיפורי הלידות שלנו. הייתי פוגשת אמהות שליוויתי את הבנות שלהם, שהן היו שוכבות על המיטה, הבנות, בעיצומה של לידה, והייתי רגע יוצאת בתור דולה, יוצאת רגע לקחת אוויר שנייה, לנשום, להחליף חמצן, לפני שאני חוזרת שוב לעוד כמה שעות איתה, עד שהתינוק ייוולד, והאמהות של אותן בנות, שבאו ללוות את הבת בלידה שלה ולעזור לה, היו עושות לי אמבוש במסדרון, היו תופסות אותי, והיו אומרות לי, את יודעת, כשאני ילדתי, ומדברות על הלידה של אותה אחת שהיא כבר בת 30 פלוס, 30 שנה, אני מדברת לך אחורה, מתארות לי מילה במילה, פרט לפרט, מה הרופא אמר, והן זוכרות איפה המעלת נגעה בהם, ואיך התינוק נולד, ומה היה אחרי. אלו סיפורי הקרבות שלנו, ונשים יכולות לדבר ולספר סיפורי לידה עד אור הבוקר, ולכן נורא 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 חשוב שהדבר הזה יהיה חווייתי, ובשליטה עד כמה שאפשר, ושאישה תיקח אחריות על הגוף שלה, ותלד בדרך שלה. אין דרך נכונה או לא נכונה ללדת. יש כל אחת ילדת בדרך שלה, ולהבין שבסוף חוויית לידה, שזאת חוויית קצה, מבחינת הגוף וגם מבחינת הנפש, להבין שהיא נצרבת ב-DNA הנשי שלנו, בגוף שלנו, בתודעה שלנו, והגוף זוכר, ואם יש שם חוויה לא טובה, או טראומטית, או קשה, וזה יכול להיות לידה מאוד קצרה, יכול להיות אישה שנכנסה ללידה, קיבלה צירים, בתוך שעה וחצי ילדה, בלי פידורל, בלי כלום, ואישה אחרת הייתה אומרת לה, אחותי, אני לוקחת את זה בשתי ידיים את החבילה הזאת, אני 20 שעות בחדר לידה, אבל אותה אחת שילדה נורא מהר, והייתה לה לידת אקספרס, יכול להיות שגם מבחינתה החוויה הזאת היא לא טובה, היא טראומטית, כי זה היה לה מהר מדי, כי זה לא היה נשלט, או מעוד הרבה מאוד סיבות. וגם שם יש איזה משהו לא סגור. איפה? כאילו, בחוויה, בעיבוד של החוויה. ואז הלכתי ללמוד הדרכה ללידה, מדריכת הכנה ללידה, זאת אומרת, אחרי הלידה אני רגע חוזרת אחורה, של הבן, שהייתה טובה, שהייתה חוויה מתקנת, אמרתי, אני מביאה את הבשורה הזאת, השתלמתי כמדריכת הכנה ללידה, מוסמכת וכדולה, כתומכת לידה, וככה עבדתי שנים, עשיתי קורסים, וליוויתי נשים, וליוויתי זוגות, וכשאת דולה, אז את אשת סוד בחיים של אישה, שהיא עומדת לקראת לידה, היא מספרת לך את כל הסודות הכמוסים, שהיא לא יכולה לדבר אותם בחוץ, וזה בהקשר הזוגי והמיני. זאת אומרת, אישה עוברת המון שינויים סביב הציר הזה של הריון ולידה. היא משתנה, הגוף שלה משתנה, היא הורמונלית, ההורמונים הם ups and down כמו נדנדה. כשנולד ילד, במיוחד ילד ראשון שנכנס למשוואה הזוגית, אז הזוגיות הופכת להיות זוגיות משולשת, היא מתרחבת, וקורים שם המון דברים. והחברה בגדול מעבירה שדר, במיוחד בציבור הדתי-לאומי, והחרדי, לא רק הדתי-לאומי, שדר שאומר, את אחרי, ילדת, יש לך תינוק בריא, את בריאה, סליחה על הביטוי, תסתמי את הפה ותשתקי. כאילו, מה את מתלוננת עכשיו? לא בא לי, כן בא לי, יש לי חשק, אין לי חשק. אבל אנחנו מדברים פה על משהו מאוד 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 משמעותי, של זוגיות שהשתנתה, של בני זוג לפעמים שמתרחקים אחד מהשנייה, של חשק מיני שהולך ונעלם, של בן זוג, בעל, שנשאר שם מתוסכל ועובד עצות, והוא לא רוצה להאיץ באישה שלו, כי אחרי לידה, אז מה אני אגיד לה עכשיו,
בואי והאצבע וזה, והיא לא מוכנה והיא לא בשלה, אבל לפעמים המרחק הזה הולך וגדל, ובני זוג מייצרים איזושהי תנועה כזאת של אחד שמפנה גב לשני, במקום התנועה הזאת של קרבה, וזה הולך ומתרחק ומתרחק, ועוד ילד נוסף לתא המשפחתי אחרי כמה זמן, ועוד אחד, ובני זוג מוצאים את עצמם שותפים, מהממים, לתפעול עסק שנקרא בית, משפחה, הורות, משכנתה, סופר, ואחר כך הילדים גדלים, וזה שידוכים, וזה חתונות והכל, אבל האינטימיות שלהם, גם הרגשית, האינטימיות של החברות, וגם הגופנית, המינית, הרבה פעמים הולכת לאיבוד. איך הנושא שאת נוגעת בו הוא נושא ממשיך בעצם לכל העניין של הגוף של האישה מול עצמה קודם, ואני רואה פה בתהליך שלך, ככה אני חושבת שהצלחתי להבין שאחרי הטראומה שאת חווית, את עשית לעצמך הכנה ללידה. נכון. ומשם הבנת שיש לך כלים לתרום ולתת וללוות נשים אחרות, והפכת להיות דולה. ובתוך כל זה הבנת שיש כאן עוד נושא שצריך לדבר עליו, נכון. שזה המיניות. נכון. כי כל העניין של האישה בלידה זה התעסקות בסוף עם האיבר מין בסוף, כאילו, יוצא ממך שם משהו. אם זה ניתוח קיסרי או אם זה, אבל בסוף זה כל האזור של הרחם והאיברים. ואת אומרת פה משהו מאוד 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 חשוב. איך אני עוזרת לאישה הזאת לחזור למיניות בריאה יחד עם בעלה, כשיש ילד שנכנס שם, שמפר שם את האיזון. את האיזון, כן. איך באמת את מצליחה לעשות את זה? אנחנו נשמח לקבל כלים, שאלות אולי שנשים יכולות להתבונן ולזהות בעצמם דברים. מה באמת אישה יכולה לעשות אחרי לידה כשאין לה חשק ואין לה כוח וגם לא יכולה לראות אותו כבר? מה עושים? מה עושים? תראי, כלומר, זו שאלה, באמת שאלת $1,000,000. זו שאלה שאני פוגשת אותה בהמון סדנאות שאני מעבירה, וגם בקליניקה, וגם בייעוצים הטלפונים, לפעמים שמתחילים ונגמרים שם, בהיי, קוראים לי כך וכך, את יודעת, עד שמרימות את הטלפון, נורא קשה להם. כן. ואני אומרת לה כל הכבוד על האומץ שהתקשרת, ולפעמים זה נגמר בשיחת טלפון, וזה ממשיך אחר כך לסשנים ארוכים בקליניקה. שזה גם עצוב, את יודעת? שמה? שנושא כל כך חשוב, שגם חז"ל אומרים, כן? שזה קודש קודשים, שזה לב ליבו של התקשורת והפיזית, זה כל כך משמעותי, ואנחנו נרים את הטלפון, שלום, וסליחה, וסליחה בכלל שנגעתי בנושא שהוא הכי מחבר, כן? נכון. אז אני ממש אשמח שתחזיקי את השאלה הזאת כן. ותזכרי אותה, כי אני מסוגלת ללכת לכל מיני כיוונים ושבילים, ואני לא אזכור לחזור לשם. אבל אני קודם אענה לך על מה ששאלת קודם, כן. על איך מניעים את החשק הזה, בתוך קונסטלציה משפחתית שהשתנתה עכשיו, בתוך ילד, יחד עם תינוק קטן בבית, שבאמת תובע כל כך הרבה אנרגיה וזמן וטיפול וכוחות חיים שלנו, שאנחנו נותנים לו. נכון. אז אני חושבת שהתשובה הראשונה לדבר הזה, זה קודם כל ההסכמה להיות בשינוי. גם מצד הגבר וגם מצד האישה. זאת אומרת, ההסכמה לזה שהחיים שלי עכשיו התרחבו. זאת אומרת שעכשיו, מה שהיה קודם, הוא לא מה שקורה עכשיו. והדבר המופלא באינטימיות ובזוגיות, זה שאנחנו, מהרגע שהתחתנו ועד 120, אנחנו כל יום, כל תקופה, כל שינוי במעגל החיים, יכולים לכתוב את סיפור הזוגיות שלנו מחדש. ואני רואה הרבה נשים, אם זה נשים אחרי לידה, אם זה נשים בגיל המעבר, אם זה נשים שגולשות כבר לגיל הזקנה, שלא מוכנות לקבל את השינוי. נשים אומרות לי, מתי אני אחזור לג'ינס? ילדתי, סבבה, עכשיו אני שומרת, עכשיו אני אוכלת בריא, מתי אני אחזור לג'ינס שלי מידה 36?
עכשיו, זה לא באמת, הג'ינס הוא כמטאפורה, אוקיי? היא יכולה לחזור למידה 36 והיא יכולה לחזור גם למידה 34, אבל היא יכולה, במקום לנסות להיאחז באותה נקודה ולהישאר באותה נקודה של הג'ינס 36, אז זה לא רק ג'ינס מידה 36, זה גם החיים האחרים שהיו לי, החופש פעולה, החופש מרחב שהיה לי. להיאחז בזה, אז כל הגידול וכל השער החדש שנפתח בפניהם, בפני הזוג הזה, של כל הכיף וכל הלמידה החדשה והגדילה שלנו כזוג, והאפשרות לעלות עוד קומה ועוד קומה, בכל שינוי שהחיים מביאים איתם, הוא לא יקרה, אם אני עדיין מתעקשת להישאר באותה נקודה. ממש. אז דבר ראשון זה הסכמה לקבל את השינוי. שהחיים שלי עכשיו מקבלים תפנית אחרת, היא חדשה, היא לא נודעת, היא קצת מפחידה, כמו כל דבר חדש אחר, אבל היא טומנת בחובה כל כך הרבה דברים אחרים שבאמת מאפשרים לנו גדילה. אז פה זה אישה אחרי לידה, ואישה בגיל המעבר, אישה בת נגיד שככה נכנסת לגיל המעבר, שגם שם יש נקודת מפנה מאוד מאוד משמעותית בגוף המשתנה של האישה, בחשקים, בקריירה, אנשים הרבה פעמים עושות שינוי של קריירה בשלב הזה, בחשבון נפש שנשים עושות עם עצמם. יש את ההזדמנות הזאת לגדול ולהגיד, אני בגיל המעבר, אבל אני גם בגיל המעבר. יש פה כל כך הרבה מעבר שערים שנפתחים לי, דרכים שאומרות לי, בואי, תצעדי בדרך הזאתי, ואני מתעקשת להישאר במקום שלי, ולהיות צעירה, ואני מזריקה לעצמי כל מיני דברים מלאכותיים, סינתטיים, שישמרו לי על אור הפנים מוצק, ואני עושה ניתוחים בגוף, ואני נכנסת לג'ינס וסוגרת אותו בכוח, ואני מתעקשת להיות צעירה וקולית ומגניבה כזאתי, וזה לדעתי גם מרחיק אותנו מהשורש האותנטי שלנו, וגם באיזשהו מקום, שוב, מונע ממני את הכניסה לדרכים החדשות והמופלאות, למעבר הזה שמחכה לי שמה, ומחכים שם המון דברים חדשים ואפשריים שלא היו אפשריים כשהייתי בת 30 וגידלתי את הילדים שלי והייתי במוד הישרדותי של משכנתה ופרנסה ועבודה. יש איזה משהו שפתאום נרגע בגיל 45 וצפונה, ואפשרויות שנפתחות, ואני אומרת, אחותי, קחי את זה בשתי ידיים, תחטפי את זה. אבל הרבה אנשים מתעקשות להישאר בנקודה הזאת שמשאירה אותם קצת מאחור מבחינתי. למה לדעתך הן מתעקשות להישאר? יש איזה מסר בעולם כבר המון שנים, יש מושג שנקרא New Age, Anti-Aging. אוקיי, ואומרים היום שה-60 של היום, זה שה-60 של פעם, לא, שה-40 של פעם זה ה-60 של היום. זאת אומרת, אישה שהיא בת 60, היא מתוחזקת, היא הרבה פעמים עדיין עובדת, היא עדיין לא יצאה לפנסיה, גם אישה בת 65, גם אם היא סבתא, היא סבתא, את יודעת, בכזה חצי כוח. זאת אומרת, הסבתות של פעם היו שומרות על הנכדים, על התינוקות, מבשלות, מעין נמל כזה מבטחים, שכל ילד עם נכד יכל לבוא ולחנות את הילד שם. היום הסבתות נורא עסוקות, יש להם פילאטיס ויוגה וחיי חברה וחול ובילויים. אז אני חושבת שזה שדר אחד, שמצד אחד הוא נורא טוב, כאילו הוא אומר, הגעת לגיל 50-60, החיים לא נגמרים, החיים רק מתחילים, צאי לעולם תטרפי אותו, יש לך עכשיו את כל היכולות, אין לך ילדים קטנים, יש לך יותר אפשרויות כלכליות, את יותר מבוססת, זה בדרך כלל המצב שזוגות מגיעים אליהם. אבל מצד שני, האנטי-אייג'ינג הזה, שנורא מתוחזק דרך הרשתות החברתיות, ודרך כל הקולות האלה שאנחנו שומעות מסביבנו, כן. זה שזקנה זה דבר, זקנה והתבגרות, זה דבר שלילי, זה דבר מפחיד, והנה יצא עוד מחקר לאנטי-אייג'ינג, איך תוכלי להאריך את החיים עוד, והנה יצא עוד איזושהי זריקה של חומצה הילרונית או בוטוקס, שיגרמו לך להיראות 20 שנה פחות. וואו, את נוגעת פה בנקודה, שבאמת אני רוצה לשאול אותך. וזה נורא מבלבל. כן. זה נורא מבלבל, כי את לא יכולה להיות באותנטיות שלך. כאישה בת 50, עם כל ההוד וההדר שהגיל הזה מביא איתו, את כל הזמן במאבק.
אני שם, אני לא שם, אני שם, אני לא שם. את יודעת, אני חייבת לספר סיפור, רגע כן, לשתף. אשמח לשמוע. אני יכולה? בטח. אז הייתה לי מישהי שהגיעה אליי לקליניקה לפני 2 בערך. היא הייתה בגיל 52, משהו כזה, אישה מדהימה, יפהפייה, חיצונית, נראתה באמת מטופחת, נשית, כל החבילה כאילו וואו, אומרת וואו. ויש לה ילדים כבר בוגרים, והיא כבר סבתא, והיא הגיעה אליי, והיא ישבה בכורסה, וחצי דקה אחרי שהיא התיישבה, היא פרצה בבכי נוראי. ממש איזה 10 דקות היא רק התייפחה. אחרי שהיא קצת נרגעה, אמרתי לה, מה קורה? מה זה? היא אומרת, אין לי חשק, אין לי חשק, אני לא מרגישה נשית. אני באינטימיות, במפגש אינטימי עם בעלי, רק כי הוא רוצה, ואני כאילו לא נעים לי כבר להגיד לו לא כל הזמן, אבל כאילו כל הכפתורים בגוף שלי מחובים. ואמרתי לה, אבל תראי איך את נראית, את צעירה, את יפה, את נשית, כאילו, למה הכל מכובה אצלך? ואז כזה עשינו, קצת העמקנו ככה לאט לאט בעדינות, קצת צללנו, ומה התברר לשתינו? היא אמרה, אבל אני סבתא, וסבתות, הן סבתות, הן יושבות בצד עם מסרגה, וסרגות בגדים לנכדים. סבתא, בדימוי שלה, לא יכלה להיות גם אישה מינית, ואישה נחשקת. וואי, תראי מה וזה זה. הזיה, וכאילו כולם חווים אותה אחרת, והיא בגלל כל השדרים החיצוניים, כל הקולות האלה, שאת לא רלוונטית כבר, נשים בגיל המעבר, הם מבחינת החברה, הן פחות רלוונטיות כבר. זהו, עשית את שלך מאמי בעולם הזה, עכשיו תזוזי הצידה, ותתני לדור החדש, הצעיר, לקחת את המושכות. ואת אומרת לא. זה נורא עצוב. ואת אומרת לא. אנחנו מאוד רלוונטיות. מאוד, מאוד. וזה באותנטיות דווקא. את נוגעת לגמרי. בנקודה של האותנטיות שדווקא לא להיכנע לאופנה הזאת. לאופנה של ה-new aging, כמו שאת אומרת. תראי, יש המון דברים טובים באנטי אייג'ינג הזה, זאת אומרת, בסוף המדע הוא לטובתנו, ואנחנו רואים גם את הטרנד המאוד מאוד מבורך של תזונה בריאה, של ספורט, גם אצל נשים, גם אצל גברים, בכל הגילאים. זאת אומרת, אם פעם באמת סבתא, דמות הסבתא הקלאסית הייתה אישה שופעת, על גבול השמנה, שלא הולכת, לא עושה ספורט כמעט בכלל, ואוכלת מה שבא לה. היום נשים וגברים יותר מודעים לתחזוק עצמי, אז יש בזה משהו מבורך. יש גם משהו מבורך בעיניי, אני לא אנטי אייג'ינג, זאת אומרת, אם אישה בא לה, לא יודעת, פתאום לעשות אישור שיניים בגיל 50, כי כל הזמן זה הפריע לה ואף פעם לא היה לה זמן לעצמה, או אפילו בא לה לקחת מזרק של בוטוקס ולהזריק לה פה בין הגבות, כי יש לה קמטים שכל פעם שהיא מסתכלת במראה, היא אומרת, אוף, איזה באסה הקמטים האלה, אוף, איך זה לא מצטלם טוב ולא נראה טוב ואני לא מרגישה יפה. אז אני אומרת, יאללה אחותי, לכי על זה, קחי את המזרק ותעשי. אז אני לא רדיקלית שוללת את המקום הזה, אבל אני אומרת, צריך איזון. ובואי רגע תביני שאת עכשיו נמצאת בשלב אחר בחיים שלך. ואת יודעת, יש עניין בגיל המעבר, שיש ירידה מאוד גדולה של אסטרוגן, בעקבות הפסקה של הווסת. הווסת נפסקת, הסייקל החודשי באיזשהו מקום משתבש, שלנשים דתיות יש משהו מאוד, הרבה נשים דתיות אומרות, וואי, איזה כיף, עכשיו אני ובעלי כל הזמן, אנחנו מותרים אחד לשנייה, ואין את הריחוק ואין את הזה, יש לזה דעות לכאן ולכאן, כאילו יש נשים שאומרות, אני נורא מתגעגעת לשבועיים האלה של הכיף כיף פסק זמן וכיף כיף, אבל יש נשים שחוגגות את הקרבה הזאת, וכשהווסת מפסיקה אצל אישה, אז רמות האסטרוגן, הורמון האסטרוגן בגוף יורדות משמעותית, והורמונים אחרים עולים, אוקיי? וזה, יש לזה כל מיני השלכות, אם זה גלי חום, אם זה, ואחד הדברים שמאוד מאוד מאפיינים את גיל המעבר אצל נשים, זה עלייה במשקל. זאת אומרת, אישה בת 50 יכולה להגיד לך, אני אוכלת חצי ממה שאכלתי לפני 5 שנים, ואני כל יום עולה במשקל. ובמצטבר הן יכולות לעלות בין 10 ל-20 קילו בכמה שנים, לא בהרבה שנים. והצטברות של שומן בטני. יש שם ניתוח
מדברים על זה היום בכל הרשתות, עשו על זה סרטי דוקו וכל מיני תוכניות. ניתוח שנקרא מאמי מייק אובר, שמעת עליו? בטח, שמעת עליו? את יודעת מה ברור. עושים בניתוח הזה? מה עושים? עושים מייק אובר לאישה. יש לך אישה בת 50, 60, אם את מסתכלת עליה בחתך, רגע מפשיטה אותה דמיונית, כן, בלי בגדים, מסתכלת עליה, הגוף שלה נראה כמו גוף שעבר, יש כאלה שיקראו לזה שדה קרב, יש כאלה שיקראו לזה גוף עם חוויות, אני לא יודעת איך, אבל כאילו, let's name it, החזה כן, נפול, הטוסיק נפול, כן. הבטן הולכת לכל מיני כיוונים, קמטים, המלח פלפל, פה, מכירת המלח פלפל? וואו. הווילונות שעושים מלח פלפל, שזה וואי, זז, וואי. כזה הווילונות, שום דבר לא מוחזק, ואנחנו עושות כושר, ואנחנו מתחזקות את עצמנו, אבל עדיין, הגוף שלנו עבר הריונות, ועבר לידות, והוא מתבגר, ומה שעושים במק אובר הזה, במה במק אובר הזה, זה קודם כל משלמים המון המון כסף, ואחרי זה חוברים לאיזה מנתח פלסטי מוכשר, שחוגג על החוסר ביטחון האנשי שלנו, ועושים מייק אובר, עושים שיפוץ מכף רגל ועד ראש, שואבים שומן, מצרים היקפים, מרמים חזה, מקטינים חזה, מגדילים חזה לפי הדרישות של האישה, משפצים קצת את הטוסיק, לפעמים מגיעים גם לאזור של הפנים, האישה יוצאת משם דנדשה. ההחלמה מהניתוח הזה זה מוות. זה מוות. זה איזה חודש וחצי, חודשיים שאתה לדעתי על מורפיום. כל כך כואב, כי גזרו אותך ממש עם מספריים, ותפרו אותך, ושאבו וקיבצו וזה וזה וזה, ושיטחו לך את הבטן המעצבנת שכל הזמן הייתה שמה, ויותר ויותר נשים עושות את הניתוח הזה. ועכשיו בואי נעלה כאן שאלות על הניתוח הזה. מה את נשמח לשמוע. חושבת? מה את אומרת? איך זה נשמע לך? אני יכולה להבין למה נשים עושות את זה. כשאנחנו חיות בעולם שמקדש את הגוף, ושאת צריכה להיראות רזה ויפה, ואת לא מרגישה ככה, אז את תשלמי את כל הכסף שבעולם כדי להיראות ככה. אני גם מברכת עליו, כי יש נשים שזה פשוט מציל אותם. מציל אותם מבחינה נפשית, מציל אותם מבחינת הביטחון העצמי שלהם. אני כן שמחה שיש את ההזדמנות הזאת. ומה יהיה אם אישה תעמוד מול המראה? כן. ומה יהיה אם במקום לשפץ, זאת אומרת יש את האופציה של לשפץ ולנתח והכל, אנחנו לא מבטלות אותה, כן. אנחנו רגע מניחות אותה בצד, ומביאות לקדמת הבמה את האישה הזאת. עם השערות שורשים של השיער שיבה, ועם הגוף שלה כמו שהוא, ומה אם במקום להנגיש לה קודם כל את האופציה הראשונה של הניתוח, ננגיש לה במקום זה חיבור לגוף, והקשבה לגוף, וקבלה לגוף, והתיידדות מחודשת לאט לאט. אני יודעת שזה קל להגיד וקשה לבצע, אבל באמת לאט לאט להתיידד עם הגוף שלה, כי יכול להיות, אני לא בטוחה בזה, אבל יכול להיות שכשאישה יוצאת מטיפול קוסמטי כזה או אחר, שממש משנה אותה, אז מצד אחד זה עושה לה ממש טוב, היא מקבלת מלא מחמאות והיא ניזונה מזה, וטוב לה. כמו שאת אומרת, הביטחון האישי שלה חוזר אליה. אבל מצד שני, אני תוהה, האם היא לא מתרחקת מהגוף שלה? מבינה למה אני מתכוונת? כן, אני מבינה למה את מתכוונת. השאלה באמת אולי גם מה קרה לה לפני, אם היא הייתה בריחוק מהגוף שלה. זאת אומרת, הנושא הקוסמטי הוא סיפור. סיפור שנראה לי עוד נתהה על קנקנו שנים רבות. כן. ברשותך אני אשמח שנחזור לשאלה שאמרת לי כן. לזכור אותה, לאותה אישה שמתקשרת אלייך בהיסוס רב, וכאילו היא שומרת איזשהו סוד על המקום הזה שהיא רוצה ייעוץ מיני, לספר קצת על הקושי שלה שם. כן. באמת אני שואלת, אנחנו מתביישות בנושא הזה כל כך, גם כנשים דתיות, כן? וגם יש חילוניות שאולי גם מתפתחות, לגמרי. אני מאמינה לגמרי. שהגיעו אלייך. לגמרי. אז בואי תספרי לי קצת על המקום הזה כמטפלת מינית וזוגית. איך את רואה את זה? את החשש הזה? אני חושבת
את קודם הבושה, כל, את הבושה מזה, זה כן, גם, זה כן, נקודה. נכון. אז קודם כל הנושא הזה היה באמת טאבו המון שנים. אה, אם אנחנו רגע נלך אחורה לבסיס, בבית שלנו. זאת אומרת, הרבה פעמים אני מתחילה סדנאות של נשים, ואני בשאלה, אמ, ממי למדת, או ממי שמעת כשהיית צעירה, ובאיזה גיל שמעת והבנת ולמדת איך באים תינוקות לעולם. וואו. שמבחינתי, זה האלף בית שלנו כהורים, להתחיל לדבר עם הילדים שלנו מיניות. זה אחד השלבים, זה לא השלב הראשון. השלב הראשון זה באמת לקרוא לאיברי הגוף, לאיברי המין בשמם, אצל הבן, אצל הבת. כאילו אם הילד נוגע או חוקר את הגוף שלו, אז לא לעצור אותו, לא להגיד לו איכס, זה מלוכלך, זה לא יפה, זה לא צנוע. כמה פעמים שמענו את המילה לא צנוע? וואו, גדלנו על המשפט הזה. באולפנות, לא בבתים, צנוע, בזה. לא צנוע. תקשיבי, זה הזיה. עכשיו, אם אני חוזרת רגע לאיך באים תינוקות לעולם, בוא נגיד שיש עכשיו 20 נשים במעגל, באותה סדנה. 18 נשים יגידו, שמעתי מפה, משם. היום יש אינטרנט, אני נגיד רגע חוזרת לדורות שהאינטרנט היה פחות חשוף ופחות נגיש. היום בלחיצת כפתור, את לוחצת, וזאת הסכנה הכי גדולה דרך אגב, כי את לא יודעת איזה תכנים יעלו לך. את בתמימותך, ילד בתמימותו יכול לרשום איך באים ילדים לעולם, או אם הוא נגיד יודע את המילה מין או יחסי מין, יכול לקפוץ לו בלחיצת כפתור אחת אתר פורנו. ואז משם הדרך להידרדרות היא, או לטראומה שנצרבת מעצם המראה שהוא חווה אצל הילד, אפילו אם זה 2 שניות, זה כבר בתוכו. אז 18 נשים מתוך ה-20 יגידו שהם שמעו את זה מהשכנה, מהאימא של חברה שהיא הייתה אחות בבית ספר, והיא עשתה להם רגע סדר על המחזור החודשי ועל איך באים זה. בדור שלי זה היה אנציקלופדיות, היו פותחים אנציקלופדיות וזה, או מדברים, ורק 2 נשים יגידו, ההורים שלי ישבו איתי ודיברו איתי על זה בנועם, ואולי הכניסו איזה ספר כזה מותאם לילדים, חינוכי, שיודע להנגיש את זה בצורה נכונה. אז אני חושבת שמשם נטמן הזרע הראשון לזה שמין, כי איך תינוק מגיע לעולם? איך תינוק נכנס לרחם של האמא? דרך יחסי מין, אוקיי? זה הפועל היוצא של יחסי מין. הריון זה הפועל היוצא של יחסי מין. אז נוצר איזשהו הקשר במוח של הילד, שמין זה דבר לא צנוע, לא נקי, לא מדברים אליו, ולאט לאט ערימת הבושה וההסתרה הולכת וגדלה. את יודעת שבישיבות אצל בנים יש את העניין, הרי אצל בנים דתיים יש את העניין של שמירת הברית, נכון? שמדברים על זה בלי סוף. נכון. גם בישיבות הדתיות, גם בישיבות החרדיות, ונורא נורא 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 מקפידים על זה. עכשיו, אני לא חולקת על ההלכה של שפיכת זרע לבטלה. זה משהו שהוא מוחלט והוא בהלכה. הוא בתורה, אנחנו לא יכולים לערער עליו. אבל מה שאני כן חולקת עליו זה גישה שבמשך הרבה שנים, ולדעתי עד היום במקומות סגורים יותר, גם בישיבות תיכוניות שהן אולי יותר פתוחות מישיבות חרדיות, אבל עדיין יש איזשהו קשר של השתקה. זאת אומרת, אני שמעתי הרבה זוגות, יודעת שמגיעים לה לקליניקה, אני מטפלת הרבה בחסידי גור, בחסידי ויז'ניץ, בחסידי קרלין שמגיעים אליי, חבדניקים, כולם מגיעים אליי. אני גרה בבית שמש, ואנשים יודעים שיש מישהי שהיא דתית לאומית, שאצלה אפשר לבוא ולדבר, והיא לא מהמגזר ולא יהיה פדיחות, לא יזהו אותנו. אז הם מגיעים, ואני שומעת הרבה פעמים אנשים שאומרים, ואני שואלת את הגבר, את האיש, איזה הדרכה קיבלת? אז הוא אומר, קיבלתי הדרכת חתנים, אותו דבר הבחור, האישה, קיבלתי הדרכת קלות, ואני אומרת, מה למדתם שם? אז הם אומרים, בעיקר 99% הלכות נידה וטהרה, טהרה וטומאה. סביב העניין של הנידה וכזה. לא דיברו איתם על גוף, לא דיברו איתם על מה זה גוף של גבר, על מה זה תשוקה של גבר, על מה זה אישה, על איך לגעת באישה. לא מדברים על זה. אוקיי, הם אולי צעירים, אבל כשהם קצת גדלו ובגרו והם היו בישיבות כבר גבוהות, אז הם רצו תשובות. ומה אמרו להם? מה? כשתתחתנו, תדעו? תדעו. איזה תשובה.
מזעזעת. ואז הם התחתנו, והם לא ידעו, וכל הטעויות האפשריות והאסונות האפשריים קרו שמה. והם ממש לא ידעו. כי המרחב בין האיש לאישה, במקום שיהיה מרחב של קרבה ושל אינטימיות בריאה ושל מגע ושל סקרנות ושל ניסוי וטעייה, הפך למרחב התגוששות של שדה קרב בין איש לאישה, של כאב שנוכח שם, גם רגשי וגם פיזי, הרבה פעמים זה כאב פיזי אצל האישה, של מגושמות, של המשפט הזה שנגיע לגשר ונחצה אותו, בהקשר של הכנה למיניות בריאה, הוא משפט נורא נורא מסוכן, וצריך מאוד להיזהר ממנו. אני מסכימה איתך. כן. אני מקווה שמי ששומעת את זה, או שומע, ידעו לקחת את זה לחיים הזוגיים שלהם ולעשות תיקון שם, כי תמיד אפשר לתקן. נכון. ואת יודעת על מה אני מברכת? אני מברכת על זה שהשיח היום ממש נפתח. בעולם הדתי נפתח, בעולם החרדי גם נפתח, לא בקצב שהיינו מצפים לזה, אנשי הטיפול המיני, אבל הולך ונפתח מתוך ההבנה שמיניות וגוף וגבר ואישה ועונג ותשוקה וסיפוק וקרבה, זה לא מילה גסה. ובכלל ההקשר של מיניות, דיברת על זה בהתחלה, שזה כאילו איבר מין, תינוק נולד דרך תעלת הלידה, שזה באמת המקום המרכזי מאוד אצל האישה, ואני רוצה גם להרחיב רגע את המושג הזה של מיניות, ולהגיד לך ולכל מי ששומע פה, שמיניות זה כוח חיים. וכשאתה חי את החיים בתשוקה, אם אני רגע מגדילה ומרחיבה קצת את המושג תשוקה, כי הרבה פעמים כשאנחנו שומעים את המילה תשוקה, אז זה מחבר אותנו אסוציאטיבית לתשוקה שבין גבר לאישה. נכון. אבל אני רגע מוציאה את זה מהמקום הזה, ורגע לוקחת את תשוקה לעולמות, גם אצל הגברים וגם אצל הנשים, של מימוש עצמי, של עשייה משמחת, של לחיות את החיים מתוך רצון ולא מתוך ריצוי. ואז זה מעלה בי כוחות חיים, אני חי את החיים בצבעים. אוקיי, אני לא קמה והולכת לעבודה שלא טוב לי בעבודה הזאת, ואני חוזרת הביתה ומגדלת את הילדים שלי ומטפלת בהם בלי שמחה, ומתייחדת עם בעלי בערב כי צריך, כי הוא גבר, כי יש לו צרכים וכל השטויות האלה. אוקיי? אז אני חיה על אוטומט, אני חיה במצב מחובה. הסוללה שלי היא על 20% טעינה במקום 100%. לעומת המצב האידיאלי שאני מזהה את הרצונות שלי, מדייקת אותם, אם זה במקום עבודה, אם זה להביא את הכישרונות שלי ואת הכוחות שלי, להוציא אותם מהכוח אל הפועל. ואז הרבה פעמים אנחנו גם רואים את החיבור הזה במקום האינטימי, במפגש האהבה בין איש לאישה. וואו. אישה שחיה בטוב עם הגוף שלה, שאוהבת את הגוף שלה, שמכבדת את הגוף שלה, ונכנסת ככה, ובאה ככה למפגש האינטימי עם האיש שלה, למרות שהיא לא 60-90-60, ולמרות שלפי קנה המידה המערבי היא אולי כבר לא רלוונטית, אבל היא מרגישה הכי רלוונטית, והכי נשית, והכי נחשקת. זו אישה שיכולה להגיע למקומות מאוד גבוהים יחד עם האיש שלה, בחדר המיטות. בקודש קודשים. בקודש הקודשים שלהם. ממש. כן. את יודעת, אני מקשיבה לך, ורוצה להגיד לך קודם כל תודה על המידע, ועל ההכוונה, ועל הפתיחות, שככה חיברת אותנו לנושא שהוא כל כך משמעותי בחיי בעל ואישה, חיי כן. משפחה. כן. ו... זה ממש קצה קצהו. כן. כאילו, את יודעת, הרבה פעמים זה גם, אפרופו נגענו קצת בשגרה ובחיים מתוך חיים הישרדותיים, שהמון המון מאיתנו נמצאים בחיים האלה, בעיקר זוגות צעירים עם ילדים קטנים, שבאמת הכל כל כך הישרדותי, כאילו הזוג מגיע לסוף יום,
אחרי כל כך הרבה מטלות ומשימות וריצות, הם מגיעים מותשים, ואז הם אומרים לי, איך עכשיו אפשר להכניס פה אינטימיות? אין לי כוח, הגוף שלי רק רוצה לישון. והרבה פעמים הקשר שלנו, המפגש, לא מדברת בכלל על מפגש אינטימי מיני, אני מדברת על מפגש של לב שנפגש עם לב, אוזן ששומעת את הצד השני ועין שרואה. אנחנו כאילו מתעדפים את זה כל כך נמוך במודעות או שלא במודעות. לפעמים באמת החיים לוקחים אותנו למקום הזה, ואז זוגות אומרים, אי שם מעבר להרי החושך, כשנגיע לגיל 40, 50, 60, וילדים יהיו גדולים, ויהיה לנו יותר פניות, ויהיה לנו יותר כסף, ויהיה לנו יותר זמן, אז אנחנו ניפגש והכל יהיה מהמם. זה בדיוק אותה אנלוגיה של בחור הישיבה שאמרו לו, כשתתחתן, הכל יהיה בסדר. אבל אני אומרת, הפוך. אם אתם מתעדפים מאוד מאוד נמוך את הקשר הזוגי שלכם, את החברות שלכם, הרי בסוף מה הרעיון של אני בוחרת בך ואתה בוחר בי בתור פרטנר לחיים? זה לצלוח את מסע החיים הזה ואת כל מה שהחיים מזמנים לפתחנו, את כל האתגרים והמכשולים והשמחות כל המנעד הזה, לצלוח אותו ביחד ממקום של חברות עמוקה. ואת יודעת שבזוגיות יש משולש עם 3 צלעות, שכל צלע חייבת להתקיים בקשר הזוגי. צלע אחת זה, אתה יכול לנחש מה היא? בחברות? במשולש הזוגי, משולש האהבה. מיניות. צלע אחת זה תשוקה, נכון? הצלע השנייה, תשוקה כאילו בהקשר תשוקה מינית. המיני. תשוקה מינית, כמובן קשר של שיח. אינטימיות, שזה ואינטימיות. החברות הלא מינית. ומה זה השלישי? והשלישי זה המחויבות. אנחנו מחויבים אחד לשנייה ומחויבים לתא המשפחתי שלנו, והרבה זוגות יש להם רק צלע אחת או 2 צלעות. הרבה זוגות אומרים לי, יש לנו מחויבות נהדרת, אנחנו שותפים מהממים, אבל אין בינינו אינטימיות נגיד. אנחנו לא יודעים להיפגש כחבר וחברה, לא יודעים להיות שם בגילוי הלב והסודות שלנו. או יש בינינו אינטימיות, אנחנו חברים נורא טובים, אנחנו שותפים נורא טובים, אבל אין בינינו מיניות טובה. אבל זה בסדר, אנחנו חיים ככה סבבה כבר הרבה שנים וזה. ואני אומרת לא. חיי זוגיות, קשר זוגי בלי מיניות, אתם מפספסים פה בגדול. בלי מיניות טובה ומספקת ומקרבת, אתם מפספסים פה בגדול. אנחנו מתקרבות לסיום, אבל אני רוצה רגע... יש לנו רבע שעה, לא? כן, כן. לא האמנתי שנדבר כל כך הרבה. את מדובבת, אחותי, יש לך את זה. אז אני רוצה רגע לספר על סיפור מקרה מהקליניקה של התיעדוף. איך של ממש תיאור של אישה שתיעדפה כל כך נמוך ולמטה את מערכת היחסים שלה עם בעלה. והסיפור מתחיל בזה של לפני כמה זמן קיבלתי טלפון מאישה ששמעה עליי מפה ושם, והיה להם באמת עניין עם האינטימיות הפיזית שלהם, כאילו משהו שם במיניות לא צלח, לא זה, ואמרתי לה, איפה את גרה? ואת מבית שמש, חשבתי בבית שמש, אז אמרה לי, לא, אני גרה אי שם בדרום, מרחק של 1.5 שעה נסיעה. ואמרתי לה, אוקיי, איך אני יכולה לעזור? והיא אמרה לי, אני רוצה לקבוע איתך. אז אמרתי לה, בשמחה, תבואי 1.5 שעה. ולפני זה שאלתי אותה מה היא עושה, כאילו רציתי קצת לקבל עליה רקע ומידע. אז אישה נורא עסוקה, היא מאוד פעילה גם קהילתית וגם מבחינת קריירה, היא נורא מצליחה והיא כל הזמן מתקדמת ולומדת ומשיגה עוד ועוד תפקידים, היא ממש בקטע הזה היא סופר מגשימה את עצמה, והיא גם אימא ויש לה ילדים נשואים ויש לה נכדים והיא סופר וומן כזאת. אבל הזוגיות שלהם נמצאת אי שם למטה. עכשיו, היא ובעלה חברים מאוד טובים, הם מאוד אוהבים ומכבדים אחד את השנייה, אבל יש שם משהו שהשמחה שלה, שהתחושת הגשמה שלה היא לא שלמה, כי אין אינטימיות טובה. אז אמרתי לה, והיא אמרה לי, זה דחוף בהול שנתחיל את המפגשים והכל, אז אמרתי לה,
בשמחה, ובאמת פיניתי קצת, ריווחתי קצת ביומן שלי, כדי לקבל אותה בעדיפות ראשונה. אמרתי, אני גרה כך וכך, בואי. אז היא אמרה לי, מה פתאום, אני לא מגיעה. אז אמרתי לה, מה זאת אומרת, את לא מגיעה? אז היא אמרה לי, לא, אני רוצה תעשי לי פגישה טלפונית. ואז אמרתי לה, אני לא מקבלת טלפונית, אני מצטערת, רק פנים מול פנים. אי אפשר להשוות פגישה, גם לא בזום. אי אפשר להשוות פגישה עם כל העוצמה שלה, כמו שאנחנו ככה עכשיו, ככה גם בקליניקה, יושבות אחת מול השנייה, והלב נפתח, ואת רואה מעבר למה שאת שומעת, את רואה ממש לתוך הליבה של האישה, להדרכה טלפונית. ואז אמרתי לה, למה את רוצה בטלפון? כי זה רחוק לך? אז אמרה לי, לא, אני יכולה לנסוע שעה וחצי קטן עליי. אמרתי לה, אז למה? ואז היא התחילה שוב, כי אני נורא עסוקה, כי יש לי זה, ויש לי זה, ויש לי סוף שנה, ויש לי זה, ופה ושם ושם ופה ושם. אמרתי לה, תראי מה זה. את הכל את שמה במקומות גבוהים. את העבודה שלך את שמה במקומות גבוהים, את המשפחה שלך את שמה, אבל אותך ואת בעלך, את הקשר הזוגי שלך, את שמה במקום כזה נמוך, שאת מפרגנת לעצמך במרכאות, טיפול טלפוני. אמרתי לה, אני לא מסכימה לזה. אני לא אתן לך שום דבר בזה. חבל על הכסף שלך, וחבל על הזמן של שתינו. אז היא הייתה בשוק, והיא אמרה לי, טוב, אמרתי לה, אם את רוצה טלפון, אני יכולה לתת לך טלפונים להפנות אותך לקולגות שלי, יותר קרובות גם כן, או יותר רחוקות, זה לא משנה אם זה טלפוני, ותצרי איתם קשר, ובהצלחה, ובאמת איחלתי לה הצלחה מכל הלב. אחרי שבוע היא התקשרה, והיא אמרה לי, חשבתי על מה שאמרת, ופתאום קלטתי, באיזה מקום נמוך הזוגיות שלנו נמצאת, שאין לי זמן לזה. ואין לי פניות לזה, ואין לי מרחב לזה, וכמה זה לא בריא, וכמה שם כנראה שורש הבעיה. ואני באה אלייך, 1.5 שעה לכל כיוון, והיא באה, וישבנו ודיברנו, והיא הייתה אולי ב20 מפגשי עומק. וואו, אלה. ולא עלה שם רק התיקון של האינטימיות שלהם, עלה שם המון דברים שלה עם עצמה, של מפגש עם הגוף, של הרצונות שלה, של הסטטוס התעסוקתי שלה, של האימהות שלה, כמובן של הזוגיות. היא ממש עשתה זאת אומרת, אני רק נתתי לה יד. הקרדיט, מלוא הקרדיט, הוא שלה. והיא יצאה משם אחרת. ברור. היא נמצאת היום במקום יותר טוב עם עצמה, וזה משליך גם על הזוגיות שלה. מדהים. כן. אז אנחנו ככה בשלבי סיום של המפגש. ואת באמת אשת קקאו. כי הנשים שמתארחות אצלי זה נשים שעברו וחוו משבר, ומשם הם צמחו. את לקחת את הטראומת לידה הראשונה שלך, והיום את פשוט מצילה בתים. לקחת וואו, זה מושג נורא גדול להגיד. להציל, לגעת אבל זה שלום בית, כן. את מצילה בתים, את צריכה להשלים עם זה. כן. בטח שאישה מגיעה אלייך, מפורקת, מפוחדת, מתביישת. ואת באה ואת אומרת לה, הנה, יש לך מקום, בואי, תדברי. ובעזרתך, את עוזרת לה כן. להפריח את הבית, זה להציל את הבית. קודם כל תודה על המילים הטובות, זה באמת מחזק וככה ממלא את הסוללה להמשיך, כי טיפול זוגי זה לא קל, ואני מטפלת תמיד בזוגות, אני לא מוותרת על הבעל, אני חייבת אותו איתנו בקליניקה. תמיד יש את הקול של האישה ואת הקול של הבעל, ואני חושבת שנשים, אנחנו יצורים כל כך מורכבים ומפותחים, שנשים יודעות לדאוג לעצמם, אנחנו יודעות לדאוג, להצליח את הפודקאסט הזה, אנחנו יושבות ומדברות ופותחות דברים ומניחות כאן איזשהו מסר במרחב הזה, שבעזרת השם יצא החוצה ואולי יעשה טוב לעוד נשים. אני חושבת שהקול של הגברים הוא קצת יותר מושתק. את יודעת, אני כל שבוע כבר 20 שנה הולכת לרקוד. 4 שעות אני רוקדת, וזה מחיה אותי, רוקדת עם נשים, רקדת נשים, ואני לא מוותרת על זה, ואני חוזרת הביתה מוארת, ממש כאילו עם אדרנלין בשמיים, שלוקח לי רק 2-3 להיכנס למוד של שינה. אני חוזרת ב-12 בלילה, ורק ב-2 בלילה אני צריכה להירדם. ובעלי,
לפעמים אין לי כוח לצאת, הוא אומר לי, תצאי, תראי איך את חוזרת מוארת. והאור הזה, והטעינה הזאת, והאנרגיה הטובה הזאת שאני נטענת, היא משליכה על הכל. זאת אומרת, קודם כל על עצמי, וכשלי טוב, אז את יודעת, אנחנו מייצרות אדוות גם במעגלים הקרובים והיותר רחוקים שלנו. והוא תמיד אומר לי, איזה באסה שלנו לגברים אין ריקודי עם, אין זומבה, אין, כאילו לגברים הדתיים, כן. זומבה יש בחוץ, בחוף הים בתל אביב, אבל זה לא, לגברים גם, אבל זה לא מתאים לגבר דתי. ואני אומרת לו, תייצרו, זאת אומרת, אנחנו יזמנו לעצמנו, אנחנו דואגות לעצמנו, בואו, קדימה, תהיה חלוץ. אז אני חושבת שבאמת גם בהקשר הזה, הקול של הגברים, בהקשר הזוגי, האינטימי, הוא פחות נשמע, ולא רק זה, יש גם הרבה פעמים סטיגמה שלילית על מיניות של גבר. זאת אומרת, הגברים הרבה פעמים נתפסים כזאבים, רעבים, עם דחפים חזקים וחשקים חזקים, והיסוד הזה של הרגש, בתוך קשר עם האישה שלך, שבחרת בה ואתה חי איתה, הרבה פעמים הוא לא מדובר מספיק. ולכן חשוב לי להנכיח את זה גם בקליניקה וגם כאן, שמיניות של גבר היא מיניות שקודם כל יושבת מאוד מאוד חזק על המקום של הרגש. זאת אומרת שגבר, פעיל ככל שיהיה, מסופק כביכול פיזית ככל שיהיה, אם זה עם האישה שלו, אם זה עם נשים אחרות, זאת אומרת גבר שהוא לא נשוי או גבר חילוני שיוצא עם, לא יודעת, שהיו לו הרבה התנסויות מיניות יותר מגבר דתי בדרך כלל, או אפילו גבר דתי במסגרת נישואים, שהמפגש האינטימי הוא לא נמצא שם במלוא הרגש שלו ושל האישה שלו, זאת אומרת שיש שם יותר חיבור טכני ופחות חיבור רגשי, הגבר הזה לעולם לא יהיה מסופק. כי מה שהגברים רוצים, זאת אומרת, הרבה פעמים אני שואלת בהרצאות שלי, מה הגברים רוצים? ואז נשים אומרות, הם רוצים סקס כל היום, הם רוצים זה, הם כל הזמן רעבים, יש להם דחפים, וכשאת שואלת גברים מה אתם רוצים, ופה תמונה תשובה אמיתית, אז אומרים, אני רוצה שהאישה שלי תהיה נוכחת איתי בעונג, ברצון. אני לא רוצה שהאישה שלי, ואני מכניסה פה מרכאות מאוד מאוד גדולות, כי אני לא משתמש בשפה הזאת, אבל כדי להמחיש את הזה, תיתן לי, כדי שאני אתפרק, אגיע לפורקן וכביכול יהיה שבע. זה לא משביע אותי. אני צריך מזון שהוא יותר רוחני. אני צריך את האישה שלי, שנהיה ביחד בהנאה, במשחק, בסקרנות, בחקר, בעונג, בתחושת ביטחון ונינוחות עם הגוף שלה ושלי. ואז החיבור שם, החבירה של הגבר והאישה, היא חבירה מושלמת. וואו, מדהים. וזה יכול להיות עם פורקן, וזה יכול להיות בלי פורקן, גם אצל הגבר וגם אצל האישה, זה לא משנה. ברגע שהמקום של הרגש, הערוץ של הרגש מתמלא, הגבר יוצא ולא מפסיק לשיר למחרת בעבודה כל היום, לשרוק לעצמו. ממש. מרוב נחת פה, ולא רק סיפוק גופני. אני חושבת שסיכמת את זה כל כך יפה. וואו. זה ממש חשוב להגיד את הדבר הזה. אז מפה אני רוצה לאחל לכל מי ששומעת, שתקשיב ותפנים את מה שאלה ככה דיברה, וואו. ושבאמת נהיה שמחות ונקבל עונג בחיים שלנו. אמן. לא להתבייש לחיות את החיים מתוך עונג. כן. ועונג יש לו כל כך הרבה צבעים, וכל כך הרבה ביטויים בחיים. ולזכור שתשוקה וגם מיניות, זה בסוף כוחות החיים שלנו. שמחזיקים אותנו בעולם הזה, שמחים ומלאים, ולבדוק, אנשים שחיים בלי תשוקת חיים, לבדוק מה אני יכול להוציא מהחיים שלי החוצה, ומה אני בוחר לאמץ, מה מייצר לי עונג בחיים, וואו, איזה מה עצה. עושה אותי שמח. זה עצה מאוד כן. חזקה. מה אני בוחרת להוציא מהחיים,
שלא טוב לי, לדייק את הבחירות שלי בחיים. את יודעת, אנחנו בסוף נולדים עם נתונים טכניים שאין לנו שליטה עליהם. כן. זאת אומרת, אני לא בחרתי להיוולד בשנת 1974, ולא בחרתי להיוולד להורים המסוימים שלי, ולא בחרתי להיות במוצא שנולדתי אליו. יש הרבה דברים שהם לא בשליטתי. כן. אבל כל יום יש לי את יכולת הבחירה המופלאה מחדש לבחור, ואני משתמשת המון בלקסיקון שלי במילה בחירה, כן. מה אני עושה עם הנתונים האלה. אם אני נשארת במקום או שוקעת למקום קורבני, כל אחד ונתוני החיים שלו, זאת אומרת, יש אנשים עם נתוני החיים הרבה יותר קשים, כן, אני נולדתי בסביבה ברוך השם טובה, אבל אתה יכול לשקוע במקום הקורבני, ואתה יכול כל בוקר לקום ולהגיד, אלה תנאי החיים שלי, איך אני בוחר למקסם אותם ברמת המקסימום. לעשות לימונדה מהלימון, אם התנאי פתיחה שלך הם חמוצים יותר. ואני אגיד עוד דבר ממש ממש לסיום בהקשר של העונג, לדייק, דיברנו על לדייק ולהוציא את מה שלא נכון לי, ולהכניס את מה שאני רוצה לחיים שלי כדי באמת לגדול כאדם, לנסות גם לזהות את המקומות של העונג השטחי, זאת אומרת לפעמים אוכל נגיד באיזה מסעדה טובה, אבל אם זה הופך קצת טיפה אובססיבי, זה מה שמרגיע אותי, זה מה שמייסב לי עונג, אז להיזהר, כאילו להיות במודעות לא להישאר בשטחי הזה, כי יש עוד מקומות עמוקים יותר, שיכולים לגרום לנו עוד דברים בחוץ, בעולם, שרק מחכים שנושיט יד ונקטוף אותם, מביאים לעונג האמיתי, לא לעונג השקרי שאת יודעת הוא רגעי, כמו הסוכר שאני מכניסה לגוף, וזה עושה לי כזה היי, ואחרי 2 דקות זה נופל ואני שוב בדאון, ושוב המחזוריות הזאת. כן. אז באמת לראות איזה דברים שמתוכם אני יכולה להיבנות, שמייצרים לי עונג, שאני יכולה להיבנות ולגדול בזכותם כאדם. וואי, תודה רבה וואו. על העצה האחרונה. ואני כל כך שמחה שהגעת ושדיברנו. תודה רבה. אני בעיקר דיברתי. אני יותר רציתי זה- לשמוע גם אותך, אבל את זה- יודעת, כשצוללים לזה, זה וואו. אני כאן בשביל לשמוע אותך, כן? תודה. ולהעביר את זה הלאה. אז תודה רבה. תודה לך, יהודית היקרה, הנפלאה, המופלאה, שהערכת אותי, שנתת לקול שלי להישמע. באהבה. כן, היה עונג. היה עונג. היה עונג. העונג הוא כולו שלי. שלנו. תודה רבה, ממוש. וואו.